חודש טוב, יום ב' באדר. אני מתכבד לפתוח את ישיבתה 41 של הממשלה. ראש הממשלה יפתח בדברים. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. תודה, בוקר טוב. הניסיונות להטיל חרם על מדינת ישראל אינם מוסריים ואינם מוצדקים. מעבר לכך, הם לא ישיגו את מטרתם. ראשית, הם גורמים לפלסטינים להתבצר בעמדתם הסרבנית, ובכך הם מרחיקים את השלום. ושנית, שום לחץ לא יגרום לי לוותר על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל, ובראשם ביטחון אזרחי מדינת ישראל. משני הטעמים הללו, האיומים בחרם על מדינת ישראל לא ישיגו את מטרתם.